יש לנו כאן פרויקט די מגניב, מבחינתי מגניב. הוא דורש גם חיתוך בלייזר וגם ריתוך ברובוט. אני אתן לכם פה קצת הדגמה. ככה הוא נראה במסך, מדויק, אפס הפסד חומר, ויאללה לעבודה. ועכשיו סיימנו לחתוך. יאללה, בואו נרים את החלקים. מי שרוצה מגנטים כאלה להרמת חלקים מהמשטח, יש לנו במלאי, שיפנו אליי. המכונה הכי טובה בכל הקו הזה. בואו נתחיל לשייף. הופכים את החלקים לחלקים, חלקים לחלקים. התוצאה הסופית צריכה להיות ככה. ראיתם את החיתוך בלייזר? עכשיו, שימו לב פה את הריתוחים של הרובוט. שימו לב, שלם להם פה. כל הריתוחים של הרובוט. ככה התוצאה הסופית אמורה להיות. שעובדים כמו שצריך, עובדים חכם, עושים לגו. אני תמיד הייתי טוב בלגו. אני אראה לכם ככה איך התהליך קורה. מה שיש לי פה זה בעצם שני חלקים, עם חלק מגשר באמצע. חלק מורכב, מגנט נוסף. החלק יושב ממורכב ומדויק, כמו שלא יכול להיות בשום שיטה אחרת. לאחר הריתוך הפנימי, בא הכיסוי העליון מלמעלה, מקסל את כל האזור של הריתוך. אז מה שאנחנו עושים עכשיו, אני אתן לו פה איזה 2-3 נקודות קשירה בלייזר, ריתוך מהיר וקל. לאחר מכן הולך לריתוך אגרסיבי ברובוט. בואו נעשה הדגמה על אחד, משקפי בטיחות חובה. אחרי שוויתיתי שהכל יושב במקום, אני קושר אותו בלייזר. בפשטות, בקלות, כמובן צליל הזנה כפול. וזהו, חברים, שחרר אותו רגע מהמגנט. המוצר קשור ומוכן לריתוך מלא. לא יזוז, הכל בתוך תבנית, הכל יושב מדויק, שיניים בתוך שיניים. תקשיבו, כשעובדים נכון, זה עובד מהר. כשזה עובד מהר, בעזרת הכלים הנכונים. יאללה להמשך העבודה. יש לנו כאן ערימה שצריך לרתך אותה בדיוק מוחלט. פעם אחר פעם, וזה משימה שרק הרובוט יודע לעשות. כמו שאתם רואים, החלק מונח, מקום ייעודי לחלק. אני אעשה לו עכשיו סימולציה, להראות לכם איך הוא הולך לעשות את העבודה. סימולציה כמובן, בהילוך מהיר. יאללה, לעבודה. תקשיבו טוב, אצלנו החלקים נראים פעם אחר פעם אותו דבר. יש לנו את הציוד הנכון לעשות כל עבודה ביעילות מרבית ובקלות. אם לי קל, לכם זול. אתם רוצים גם לתת שירות ברמה כזאת ללקוחות שלכם, אתם יכולים לדבר איתנו. אתם רוצים לעשות עבודה בעצמכם. אצלנו, דברו איתנו גם. יש לנו את כל הכלים שיש.